Estamos aqui num bairro muito interessante chamado Ramat Shlomo para apresentar para vocês um projeto muito interessante. המקום הזה מקום נפלא, מקום מיוחד שמתאים לסטודנטים אקדמיים שרוצים ללמוד באוניברסיטה או לעבוד אחרי לימודים. הוא נותן להם בית נפלא, בית חם, חבר'ה מאוד מאוד טובים ואווירה טובה, חברה טובה. לומדים קצת יהדות, לומדים קצת תורה בערב, ומקום יפה, מקום נפלא. עושים שבתות ביחד, עושים אירועים ביחד, ויש פה משפחות טובות בשכונה גם כן שמארחות את הבחורים, ומי שגר בו זה סוג של מתנה, זה סוג של פייס בלי הגרלה. מקום טוב שמי שנמצא פה רק אוהב אותו. שלום, meu nome é Marcel Goldfarb. Estou em Israel há 2 anos e meio. Conheci esse lugar 4 meses atrás, conheci o Rabino Amitai, e que me receberam de uma forma excelente. E todos os amigos aqui da Dirá, excelentes pessoas, pessoas que estudam, trabalham, que buscam crescer, que buscam casar, buscam formar família. E dentro, a gente mora dentro de uma shuná da TI, que proporciona todas as facilidades de cumprimento tutorial nesse voto. E Baruch Hashem, estou muito feliz de estar aqui, de ser acompanhado por pessoas tão boas, e que convido todo mundo que quiser vir aqui passar um Shabbat, conhecer, e quiser um dia participar desse programa, que recomendo bastante. As pessoas que querem se fixar aqui em Israel, é um excelente lugar para começar a vida aqui em Israel. Shalom. זה מקום אקדמי של חבר'ה אקדמיים שלומדים פה תורה מיהדות, ברוך השם, זה הרב שלנו. זה תלמידים. אני חתנתי ברוך השם לפני שבוע וחצי, איזה כיף. ברוך השם. מקום טוב מאוד, נוח, מומלץ לבוא לפה, להתחזק. תבואו מכל העולם. נשמח לראות אתכם. הופה. אברהם כאן דיבר, ארי, עכשיו אתה. אני רוצה למסור דרישת שלום לאימא. ואיפה אימא? אימא ברוסיה. זה משדרים בשבת? משדרים את זה בכל העולם? בכל העולם, זה... אז מה אני כאילו מזכיר עם איתה? אני רוצה גם להגיד שאני התחתנתי לפני שבוע וחצי, בעזרת השם השבוע וחצי הזה יתקרב עוד מעט כמה שיותר מהר. בעזרת השם אנחנו לומדים תורה עכשיו, הכל בסדר. אוקיי. בוא תגיד על המקום 3 משפטים כזה. כן. קצר, אבל אני לא צריך מקום, כמו שאמר רב עמיתי, פייס ללא הגרלה, אני מסכים עם זה, ב100%. זהו, משפט אחד. זהו. מה זה עשה לך? לי הציל אותי. הציל אותי, חבל אותי. גם אותי. באמת הציל. הציל מהמצב, וואי וואי. אז עכשיו בכל העולם, אוקיי. אז אני רוצה למסור לי אימא. עכשיו. אוקיי. תודה. תודה. יש לנו פה, אבל שלנו, לחכות, לחכות לדום, שרק הוא יגיע. שמתארך ונוגע, מפרך, מייגע.